בואו נדבר על ענייני הקואליציה, יותר נכון על חברי הקואליציה. קודם כל על החשיפה שלך. כן, כן, על חברי הקואליציה. אנחנו מדברים, אני חושב שפרסמתי, מתי זה היום שלישי או שעורי? השבוע בערוץ 14. כן, בערוץ 14, בתוכנית של ברדוגו, את היומן בעצם של שר החוץ שלנו, יאיר לפיד. זה בעצם מתחילת כהונתו באמצע יוני 21 עד סוף 2021, זה היומנים שכרגע יש, והדבר הכי בולט בהם זה מה שאין בהם, עבודה, פגישות, המון המון שורות ריקות. אתה עושה רושם של בן אדם ש... אתה יודע, זה יותר מזכיר יומן של אולי מישהו אחרי צבא כזה, אתה יודע, שאתה אחרי צבא, רוצה כן. קצת ללכת לים, קצת להירגע. משהו כמו 3 שעות עבודה ביום. כן, אתה יודע, בוא נגיד, לפעמים קצת יותר. אף פעם לא לפני 10 בבוקר. הוא כמעט אף פעם לא מתחיל לפני 10 בבוקר. ומה שמדהים זה שגם מה שרוב העבודה, במרכאות אני אומר, זה בעצם דברים פוליטיים, זה לא דברים למען המדינה בתור שר חוץ, כן, אלא זה פגישות, עם, זה פגישות עם תקשורת ישראלית, רק שאתה שר חוץ, הוא נפגש מיליארד פעם, וואו, עם מדהים. ערוץ 12, עם כל מי שאתם יכולים לעלות על הדעת, מערוץ 12, דנה ערוץ וייס, דפנה ליאל, ירון אברהם, אופר חדד, יאיר שרקי, עמית סגל, אהוד יארי, לא אמרתי אהוד יארי, נכון? נכון? לא אמרתי אהוד יארי. אוהד חמו, ערד ניר. מדהים. ואני חושב שאפילו, והיה כתבה שהוא הצטלם, כתבה משותפת עם עידן רול לחדשות 12. מדהים. ובאופירה וברקו, ולדעתי גם שכחתי פה איזה שם או שניים. עכשיו, סבבה, ברור, פוליטיקאי נפגש עם עיתונאים, אבל הכמות, אלוהים, כמה, וכמובן גם בידיעות, וגם מחדשות 13. יאיר לפיד הוא הבובה של ערוץ 12 ושל ידיעות אחרונות בפוליטיקה. אז אתה משלב, אתה משלב כמה דברים, אתה משלב את העובדה שהבן אדם לא עובד. דרך אגב, אתה גם חשפת אנשי שמאל, אפילו קיצוני שהוא נפגש איתם. כל מיני עמותות. כן, הוא נפגש, עכשיו, זהו, אז אני אומר, א', הבן אדם לא עובד הרבה, אוקיי? אני בלשון עדינה לא עובד הרבה, שזה משהו שאתה תופס את הראש ואומר, אלוהים תדירים, אתה שר חוץ. שר חוץ אמור להיפגש עם... לא עם ערוץ 12, 20 אלף פעם, וערוץ 13, אתה אמור להיפגש עם פוקס ניוז, עם CNN, עם ניו יורק טיימס, עם כל התקשורת הבינלאומית, ולהציג את הקשר. זה היה אולי איזה שני ראיונות, תקשורת זרה, עם רוב מלי, השליח של ביידן לשיחות הגרעין עם איראן, נושא קצת חשוב, הוא בסך הכל שוחח 45 דקות, רבע שעה בטלפון ועוד חצי שעה בפגישה אישית, עם בלינקן גם במצטבר עוד איזה שעתיים, כלומר, אין בכלל מה להשוות. לא יאמן. אתה רואה בן אדם, עכשיו, אתה מדבר על שר חוץ, והוא מדבר על זה שהוא יהיה שר חוץ דומיננטי, כלומר, הוא יחזיר את משרד החוץ להיות בפרונט, ואתה רואה שזה פשוט לא קורה בלשון מאוד עדינה, וכמו שאתה אמרת, מעבר למפגשים עם עיתונאים, אחד הדברים שהוא שם עליהם דגש זה העניין הפוליטי. קודם כל הוא נפגש עם אנשי שטח של יש עתיד, באמת בהיקפים מאוד מאוד נרחבים, עם יותר מ10 אנשי שטח בכל רחבי הארץ. אתה אומר, רגע, אתה עכשיו סיימת בחירות, אתה מונית לשר חוץ, מה יש לך להיפגש עכשיו עם כל השטח? אתה בדיוק אחרי בחירות. כנראה גם הוא יודע שהממשלה הזו ימי הקצרים, והוא כבר מכין את התשתית לקראת הבחירות הבאות, וכמובן עם גם אנשים, עם אנשי שמאל וכל מיני חבר'ה לשעברים ופוליטיקאים, יעקב פרי חברו לשעבר, נועם טיבון, פולי מורדכי, אלדד יניב, אלדד יניב, שזה מאוד, מה יש לו להיפגש איתו, עוזי ירד, שרגה, ואליעד שרגה, כמה שמי הוא רק נסביר, למי שלא מכיר, יושב ראש התנועה לאיכות השלטון, שזה בעצם עמותת שמאל שהייתה בין המעורבות, למרות השם המפוצץ, כן, כן, זה עמותת שמאל על מלא, שכרגע היא הייתה מעורבת מכל ההפגנות וההפגנות בלפור, מפה ועד הודעה חדשה, שזה מדהים, מדהים, מדהים. ואתה יודע מה, קודם כל אותי יותר מטריד מה לא נמצא ביומן. הרי זה יומן שהוא בעצמו יודע שהוא יהיה פומבי. חשוף פומבי לבקשת חופש המידע, ודברים שהוא רוצה להסתיר מן הסתם הוא לא יכניס שם. וזה מה שמעניין, מה הוא לא מכניס ביומן, ואני מניח שגם ביומן הזה לא מפורט עם מי הוא נפגש כל חודשיים בפריז, נכון? שהוא טס כל חודשיים לנסיעות רשמיות, כן. אגב, לחושות פרטיות. גם לנסיעות רשמיות... אתה רואה לוז מאוד דליל, כלומר, בוושינגטון, באיטליה, אתה רואה שהוא לא, אתה יודע, לא יותר מדי מפגשים. רק לסבר את האוזן, שאבא שלי הראש הוא שהיה במשך 12 שנים, 12 שנים הוא לא טס פעם אחת לחול לחופשה פרטית. פעם אחת לא. הוא טס
רק לעבודות, לפגישות רשמיות, ואיך היה נראה הלוז שלו בטיסות הרשמיות האלה לכל המקומות בעולם, נוחת בשדה התעופה, מהשדה התעופה, ישר למלון, התארגנות, נפגש עם ראש המדינה, עושה רעיון לטלוויזיה המקומית למכור את מדינת ישראל, to advocate את מדינת ישראל, כאילו לשבח את מדינת ישראל בערוץ הטלוויזיה המקומי, הולך כנס של אנשי עסקים ישראלים ושל המדינה המקומית, לעודד את העסקים. שמעת את האנגלית של לפיד? אני חושב שעדיף עדיף אולי בלי. אבל, ונפגש עם הקהילה היהודית, עם הזה, זאת אומרת, lose back to back, מהרגע שהוא נוחת עד הרגע שהוא ממריא, חוץ מכמה שעות לישון במלון, בלילה, מהבוקר עד הלילה, רק lose, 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 פגישות, פגישות, פגישות. אז לפיד מאמין במשהו אחר. לפיד מאמין ביותר חופש ולחוות את המקום. אגב, אתה הזכרת את נתניהו, אתה יודע, בוא ניקח למשל גדעון סער, אתה יודע, אף אחד מאיתנו לא מחבב אותו יותר מדי, אתה רואה את הלוז שלו, אתה רואה בן אדם, אתה יודע, לפחות למריטיין, הבן אדם עובד, אתה רואה שהדברים, אתה רואה את השעות, אתה רואה שיש פגישות, אתה רואה, אתה יודע, אומרים, אולי הוא עשה דברים פרטיים, אז רשום פרטי, כן? כן. עכשיו, אין בעיה, אנשים עושים דברים פרטיים, אבל הדברים האלה לא רשומים, יש לך, ברור שיש לך חוסר שקיפות, ושאנשים יגידו, רגע, אולי בדברים סודיים, אז ביומן מצוינים, פגישות מושחרות, זה מצוין. כלומר, שלא יגידו, רגע, אולי הוא פשוט לא החליל דברים כאלה, כן. באמת, רושם מאוד מאוד דל. אבל אין בלוז את הפגישות שלו בפריז. יש חופשה. יש חופשה פרטית. למאזינים, כל חודשיים בערך פוגש את עינת צרוף. כן, לפיד טס לפריז או למקומות אחרים באירופה, לפעמים באמריקה, לחופשות פרטיות, שזה כביכול אני אומר במרכאות, או שכן או שלא, שזה סופר סופר מעניין, סופר, תמיד תמיד החופשות הפרטיות האלה הם בתזמונים פוליטיים רגישים, שיש איזה צומת פוליטית של קבלת החלטות, קבלת הכרעות, זה היה לפני הקמת הממשלה ביום השואה, זה היה ביום השואה האחרון, זה היה ב... לא, יום השואה, שנה שעברה. שנה שעברה, כן. לפני הקמת הממשלה, זה היה ב... לא, גם אחרי הבחירות 2019, שליברמן התהפך וטס לווינה, אם אתה זוכר. כן. ליברמן טס לווינה, בווינה יש לליברמן את חברו מרטין שלף. אני חושב ששניהם היו בווינה, לא? זה, אני לא יודע, אבל שניהם טסו לאירופה. אל תשכח שגם בפריז אפשר לעשות קונקשן, אבל... סופר סופר מעניין, כי אז אני מזכיר, היה בחירות 2019, הימין זכה הראשונות בניצחון סוחף, 65 מנדטים של גוש 65. הימין, 37 מנדטים של הליכוד. לא, ושמענו שגם פרידמן, שמבחינת פרידמן, כן. מבחינת הממשל האמריקאי, יאללה בואו נתחיל לעבוד, בואו ניתן ריבונות. לא, אבל... היינו כבר יכול להיות 3 שנים עם ריבונות. זה היה ברור לכולם של ליברמן בגוש הימין. נכון, זה, בדיוק. הוא טס לפגישה בווינה, ופתאום הוא התהפך. מעניין מה היה בווינה. דרך אגב, מי שרוצה לדעת, יכול להיכנס ל... יש סרטון ביוטיוב של אלדד יניב, שקוראים לו... לפני 10 שנים בערך. כן, שלסרטון עצמו לדעתי קוראים שמרטין ישלם, ושם הוא מספר דברים מאוד מעניינים על הקשר בין ליברמן למיליארדר האוסטי מרטין שלף, וליברמן מעולם לא טבע את אלדד יניב על הסיפורים האלה. סופר מעניין. אני רוצה...